בגאווה גדולה על המעשה הגדול שעשיתם. היופי בדבר הזה שזה לא תרומה של בן אדם אחד, שבא בן אדם, הוציא צ'ק, אמר קחו אמבולנס ותמשיכו הלאה. זה אמבולנס שבנוי כמו פאזל מאנשים טובים, שהרימו את הכפפה, ומשי נתן, הוא נתן חלק, וזה נתן חלק, וככה ביחד הצלחנו לבנות אמבולנס. אני יודע שזה לפעמים נראה קצת הרבה שמות, אבל היה חשוב לנו שכולם יופיעו על האמבולנס, גם הגדולים וגם הפחות גדולים בתרומה, שכולם יבינו שהם חלק חקוק תמיד באמבולנס הזה, וכל מעשה טוב שהאמבולנס הזה יעשה, אתם יש לכם חלק בזה. ופה זה באמת מהבודדים שאפשר לומר, וכולנו מייחלים ומייחלים, שיהיה מושבת ולא יהיה לנו עבודה ולא נבוא בטענות לאף אחד. אני זוכר שבראש השנה, הזכרת ראש השנה, עמדתי בבית הכנסת, הסתכלתי מסביבי, אמרתי, אני היחידי פה שמתפלל שלא יהיה לנו עבודה. כן? אני אומר באמת לשמחתי, ביום שנגמר העניין ואני אומר אין לי, יש לי סביבי, עוד יש לי. מה זה עוד יש לי? זה כל אותם ארגונים, גופים שלא למטרות רווח, של מתנדבים ושל עושים לשם שמיים שעוזרים לנו בצורה בלתי רגילה כדי לאפשר לתת עוד הרבה מאוד שירותים. וארגון כזה הוא זקה, ארגון שלא למטרות רווח, שעושה שירות חברתי חשוב מאוד ומצליח לעמוד לשירותם של תושבי העיר הזאת, שירותנו לשירות החברה הישראלית, ועושה דברים נפלאים. ועל כך באמת באמת יישר כוח, תודה על כל מה שאתם עושים. יש לנו עכשיו מכפלת כוח, יש לנו אפשרות לעשות יותר ממה שעשינו בעבר. שלוש, שתיים, אחת, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, מזל טוב. הנה. תודה רבה, ואנחנו מעריכים את פועלך, ותודה לך על כל מה שאתה עושה. תמשיך, להתראות, ביי.